אהלן, מה שלומכם? שמי אוריאל ואני הבחור שעומד מאחורי הסטיקרים האלה. אולי ראיתם אותם פעם על דלת, על מכונית, אצל חבר, חברה. הוא אומר פשוט, זה בסדר, אפשר לנשום, השינוי קורה מעצמו. הרבה אנשים שאלו אותי מה הכוונה. אז זה מה הכוונה. מה שאני עושה, אני עוסק בשינוי חוויית השינוי. מה זאת אומרת? לאורך השנים ראיתי ושמתי לב שהמון אנשים מפחדים ליצור את השינוי שהם בעצם רוצים. מה שיוצר זה סוג של דיסוננס פנימי ולא נעים. החלטתי לשנות את זה וחיפשתי מהמקור, מצאתי המקור, הפחד מהלא נודע. מה שאני בעצם עושה, אני עוזר לאנשים לשנות את התפיסה. במקום לפחד מהלא נודע ומהשינוי, לאהוב אותו, לחבק אותו, לקבל אותו וממש לחגוג איתו את החיים. הדרך הראשונה שהתחלתי לעשות אותה, להפיץ את המסר, זה היה דרך הסטיקרים האלה. אולי יש לכם אחד אצלכם אפילו. ומאז פיתחתי רעיונות ודרכים, כתבתי ספר, רק שכל זה לקח הרבה מאוד כסף. אני הוצאתי 24,000 סטיקרים בשש שנים האחרונות, 1,000 הראשונים, בעזרתי ידידה טובה שעזרה לי עם ההפצה, עם ההפקה וההפצה, ומאז הוצאתי עוד 23,000 סטיקרים ופשוט נגמר לי הכסף, אני לא יכול להמשיך להפיק אותם לבד. פה אני פונה אליכם, בקשת עזרה. הביקוש תכלס גדל הרבה מעבר למצופה, גדל הרבה מעבר למה שאני יכול להציע. אז אם אתם יכולים לתרום איזשהו סכום פה שאפשרי, אני מציע פה מספר תמורות מסטיקר וספר שישלחו עד הבית, עד שיחת סקייפ אחד על אחד, או אפילו פנים לפנים אם נסתדר, ואפילו עד הרצאה פרטית לכם ולחברים. אליה אני מוכן להגיע לכל הארץ. אנא, אם אתם יכולים לעזור במשהו, אתם יכולים לתרום, אתם רוצים להמשיך להפיץ את המסר הזה, מסר שהרבה מאוד אנשים אומרים לי כמה הוא טוב. אשמח מאוד לקבל מכם את העזרה, והעיקר שתמשיכו לנשום. יום טוב, שנה מופלאה, ביי.